בתחנה בחדרה עלו לאוטובוס נוסעים נוספים ובהם המחבל. על גופו מטען חבלה שהונח כנראה בתוך שני צינורות. لا تقوم الساعة حتى تقاتل اليهود فيختبئ اليهودي وراء الحجر فينادي الحجر أو الشجر يا مسلم يا عبد الله هذا. הוא הנציח את השניות הראשונות שלאחר הפיצוץ וקלט את הפינוי הראשוני של נפגעים מתוך האוטובוס המפוצץ. דקות ספורות לפני השעה 9 בבוקר, אוטובוס דן בקו מספר 5 עושה דרכו ברחוב דיזנגוף. פיצוץ אדיר מחריד את האזור. הג'יהאד האסלאמי בן 17, הוא שנסע על גופו מטען חבלה ורכב על אופניים בין שתי מכוניות. שם הפעיל את מטען הנפץ. 3 חיילי צה"ל ומשמר הגבול נהרגו. כאן מינכן, אדמת גרמניה רבתה הבוקר את דמם של ישראלים מן המשלחת שבאה לאולימפיאדה. בשעה 4:30 בבוקר שמעתי צעקה, חבר'ה תברחו. בין הפיגועים הגדולים שהוציאו ארגוני הטרור האלה היו חטיפת הספורטאים הישראלים באולימפיאדה במינכן, שם הם טבחו ב-11 ספורטאים ישראלים בשנת 1972, השתלטות על בית ספר אורט במעלות תרשיחא בשנת 1974 וטבח של 22 ישראלים. בינתיים בספירה ראשונית 87 מהחטופים, יש 2 חטופים הרוגים, יש לנו פצוע אחד, עבור. חטיפת טיסה 139 מנמל תעופה בן גוריון לצרפת בשנת 1976. שם נפל בקרב אחיו של ביבי נתניהו, יונתן נתניהו, וזה לאחר שחרור החטופים והחזרתם לארץ מאנטבה שנמצאת באוגנדה, ועוד כל מיני פיגועים באזור הגדה, הרצועה ובתוך הארץ. אז כמו שאתם כבר מבינים, אין פה כל כך פרטנר לשלום, כי כל מה שהארגונים והמדינות המוסלמיות שהיו מסביב רצו זה לרצוח יהודים ולגרש אותנו מארץ ישראל. פחות או יותר באותו הזמן ישראל שמה עין על דמות מסוימת של שייך שמתחיל לקבל הרבה אהדה בעזה בשם אחמד יאסין. אחמד יאסין היה חבר באחים המוסלמים. האחים המוסלמים זה ארגון שהתחיל במצרים בשנת 1928 במטרה אחת ברורה, להשליט את האסלאם הסוני בחוקה וחיי החברה באמצעות הפיכה במצרים ובהמשך במדינות ערביות אחרות במדינת דת מוסלמית אדוקה שכל המערכות שלה מתפקדות על פי חוקי השריעה. אגב, התנועה של האחים המוסלמים גבתה הרבה הצלחה בזמן האביב הערבי שהחל בדצמבר של שנת 2017 וגרם להפכות במרבית מדינות ערב, אבל זה סיפור אחר. בכל מקרה, השייך אחמד יאסין היה על העיניים של ישראל. כי חוץ מזה שהוא חלק בלתי נפרד מעזה ומהאחים המוסלמים, לקראת סוף שנות ה-60, אפשר להגיד קצת שינו את הפאזה שלהם והפכו להיות יותר מתונים ולא כל כך אלימים, אלא דאגו לבנות תחייה רוחנית, גרמה לישראל לחשוב שיכול להיות שיש פה מישהו שאפשר לסמוך עליו, לדבר איתו, והוא יכול לאזן את פתח ואש"ף. הארגונים שכבר השתלטו על מרבית עזה. אחמד יאסין בילה זמן מאוד ארוך בקניית האנשים שהיו סביבו. הוא עזר בבנייה של בתי ספר, מסגדים ומרפאות, ואז בזמן שישראל די שמחה על יאסין, נכנסנו מאוד חזק בפתח וביאסר ערפאת. בזמן הזה אחמד יאסין התחיל לבסס את הארגון ואת האידיאולוגיה שלו. לארגון הזה קוראים היום חמאס. התמונות שאתם רואים כאן אלה תמונות מאיראן. כן, קשה להאמין שזאת איראן, ואפילו קשה יותר להאמין שזאת איראן של שנות ה-70. מבינים? באיזשהו מקום איראן עד שנת 1979 הייתה ידידה של ארצות הברית וישראל, והיו בינינו ובינם יחסים עסקיים וכלכליים, ולא היה לנו שום ביף איתם, להפך. השלטון שם היה שלטון חילוני, פרו-מערבי, תחת השאה, או מלך. לאותו המלך קראו מוחמד רזה. הכל השתנה במהפכה האיראנית שבסופה השאה, המלך, היה צריך לעזוב את איראן. מי שתפס שלטון היו המוסלמים הרדיקליים תחת שלטונו של חומייני. המהפכה הזאת גרמה להלם בכל העולם המוסלמי, במיוחד על השייך אחמד יאסין. מנהיגי הדת בעזה התחילו להיות יותר ויותר קיצוניים וקראו למלחמת קדושים בכל הרצועה. על מנת לבסס את מעמד תנועת חמאס, שייך יאסין היה צריך להשמיד את הארגונים הקודמים שהיו, בדעתם חילונים ובוגדים. לכן, לאט לאט החלו לתקוף את הארגונים השונים ולהרוג אותם ברצועה. משהו שבהתחלה לא כל כך עניין אותנו, כי אמרנו, היי, מה אכפת לנו שיהרגו את מי שהם רוצים, העיקר שלא יפגעו בנו. אבל עם הזמן,
שמו של אחמד יאסין גדל מאוד ברצועה, ולאחר המלחמה קשה מאוד בין ישראל לארגוני הטרור, לקראת סוף שנות ה-80 החלה האינתיפאדה הראשונה. האלימות פרצה בכל הגדה כנגד ישראלים, יהודים, וגם כנגד אש"ף וחבריהם. זה היה הזמן הכי טוב עבור יאסין ומאמיניו להראות נוכחות, כך הם חשפו את תנועת ההתנגדות האסלאמית, חמאס. הם פרסמו את המטרות שלהם באמנה של 36 נקודות. אני רוצה להעמיק רק על כמה מתוך 36 הנקודות האלה הם הכי קשורים אלינו בסופו של דבר, היהודים שחיים בארץ ישראל. נקודה מספר 1. אללה הוא המטרה שלו, הנביא הוא המודל שלה, והקוראן זה החוקה שלו. הג'יהאד הוא דרכו והמוות למען אללה הוא הנשגב מבין משאלותיו. 2. אין פתרון לשאלה הפלסטינית אלא באמצעות ג'יהאד בלבד. ג'יהאד זה מלחמה קדושה. 3. התוכנית הציונית היא בלתי מוגבלת אחרי פלסטין. הציונים רוצים להתרחב מהנילוס אל הפרת, רק כשהם יעקלו את כל האזור הם ישאפו להתרחבות נוספת, וכן הלאה. התוכנית שלהם נכתבה כבר בכתבים של זקני ציון. האמנה של חמאס משנת 1988 מצטטת את תיאוריית הקונספירציה האנטישמית שנחשבת לאחת התוכניות המזויפות בעולם, ועליה מבוססת האמנה של חמאס משנת 1988. יעדי חמאס אגב קשורים מאוד ליעדים של האחים המוסלמים, אותם העריץ השייח אחמד יאסין. השייח אחמד יאסין הורה על חמאס לחטוף ולרצוח חיילים על מנת שהגופות שלהם ישמשו מאוחר יותר ככלי מיקוח במשא ומתן לשחרור אנשי חמאס. משהו שאנחנו רואים עד היום. בשנת 1989 מעשה הטרור של חמאס כנגד ישראל היה חטיפה ורצח של 2 חיילים, אביס אספורטס ואילן סעדון. שניהם נחטפו, נרצחו באלימות, כאשר נמצאו הגופות שלהם גילו שהגופות עצמם עברו התעללות פיזית קשה מאוד. תוצאה מהמקרה הזה, אחמד יאסין נעצר וקיבל מאסר עולם ועוד 15 שנים נוספות בכלא הישראלי. אבל זה כבר היה מאוחר מדי, כי הארגון חמאס כבר גדל מאוד בעזה והפך לאלים יותר ומסוכן עבור ישראל. אחמד יאסין המשיך להטיף על פעילויות טרור מהכלא. בדצמבר של שנת 1992 כתב שוטר משמר הגבול ניסים טולדנו. למרות שיאסין דרש מהארגון שלו לא להרוג את החייל, הארגון הוציא אותו להורג. מאוחר יותר בשנת 1994 נחטף החייל נחשון וקסמן. שוב, יאסין קרא לא להרוג אותו, אבל מחבלי חמאס רצחו אותו, אשר צה"ל ניסה לשחרר אותו. אגב, בין לבין ישראל גירשה כמה מהמנהיגים של חמאס ללבנון, על מנת להוציא אותם לגמרי מהאזור שלנו. שם הם כמובן יצרו קשר עם חיזבאללה, הם למדו כיצד להשתמש בכלי נשק, הם למדו כיצד לבנות מטענים, ובסופו של דבר זה שומש נגדנו. אני רוצה רגע לעצור כאן ולהודות בטעות האסטרטגית שאנחנו עשינו. אמנם לא יצרנו את חמאס בשום מקום, אבל כן התעלמנו מהשייח יאסין ומהכוונות האמיתיות שלו. בנוסף, גם הגירוש ללבנון לא היה דבר שעזר בכלל, והאמת היא שהתנאים הכלכליים שהיו בעזה באותה תקופה הובילו הרבה פלסטינים לתמוך בחמאס. כאשר הקבוצה הוחזרה מלבנון לעזה, הם כבר היו מוכנים יותר ולמדו כיצד לבנות מטעני חבלה, לירות טילים ולהשתמש בנשק. אלה המחזות בצומת נצרים, 1:40 בצהריים. מטען נפץ שניסה על גופו של מחבל מתאבד רכוב על אופניים התפוצץ כשהיה במרחק של 1 מטר מחיילי צה"ל שבמחסום. הוצאנו 7 פצועים, יושבנו אותם על הכיסאות וברצפה. היה שם אחד שבדקנו לו את הפה, אמרנו שהוא יכול לנשום, הוא נחנק. ואת השאר זה כבר להצבעה, זה חלקים של גופות. משנת 1989 ועד תחילת שנות ה-2000, חמאס הוציא מספר גבוה של פעולות טרור על ידי מחבלים מתאבדים נגד ישראל, באוטובוסים, בתי קפה וקניונים. הבעיה הייתה כבר גדולה יותר. חמאס השתלט על הרצועה וגדל והתחיל לאמן חיילים צעירים. מכאן אנחנו מגלים את הקטעים האלה שרואים ילדים קטנים שכל החלום שלהם זה לרצוח יהודים ולפגוע בישראלים. חמאס ביסס את האמונה האסלאמית של האחים המוסלמים. מוות עדיף על חיים. האינתיפאדה השנייה שהתחילה בתחילת שנות ה-2000 כבר לא היה אפשרי לעמוד בגל הפיגועים שהיה בישראל. אש"ף, הג'יהאד האסלאמי וחמאס יצרו פיגועים רצחניים בכל ישראל. פלסטינים בעזה כבר מאסו בפתח ובהנהגה שלהם מכיוון שהם עצמם ראו את פתח כבוגדים ולכן פנו אל חמאס. המפלגה הפלסטינית היחידה שנראתה היה אכפת לה מהם, וזה למרות שאנחנו יודעים היום שממש לא אכפת להם. בשנת 2006 חמאס עולה לשלטון על רצועת עזה. באותו הזמן הלוחמה נגד פתח הייתה קשה יותר, עד כדי כך שמרבית הפעילים של פתח נרצחו או גורשו מהרצועה. כל מה שנשאר זה חמאס. מאז ועד היום אנחנו רואים את השלטון הנוראי של ארגון הטרור ששולט ברצועה. הם עלו לשלטון
ולא היו בחירות מאז ועד היום. ראו מופתעים בבקשה. אבל אם הפלסטינים חשבו שחמאס הפך את החיים שלהם למשהו טוב, הם טעו ובגדול. כי, טוב, האמת נראית עכשיו אל כל העולם. חמאס מקבל תמיכה כספית גבוהה מאוד דרך קטר, האום ובעיקר מאיראן. חשוב לציין, בזמן האחרון אנחנו רואים ניסיונות קטריים לעזור לנו עם החטופים שנמצאים בשבי חמאס, אבל קטר לא בצד שלנו. הם ממש לא חברים שלנו, הם אויבים. קטר מנסים לשחק על שתי מחנות, מחנה אחד מול ארצות הברית ומחנה שני נגדנו בתמיכה בחמאס. קטר מממנת טרור פעיל נגד ישראל. נכון להיום אנחנו יודעים שמנהיגי חמאס יושבים בקטר ומרביתם נחשבים למיליונרים על חשבון הפלסטינים. עד לכאן הסרטון של היום. אני יודע שאנחנו נמצאים בתקופה לא קלה בכלל. חלקנו נמצאים במילואים, חלקנו יש אבא או אמא במילואים, וחלקנו מכירים חברים שמתו בקרבות או אפילו משפחה שנרצחה בדרום. אני מאמין בלב שלם שעם ישראל חי ואנחנו צריכים לשמור אחד על השני בתקופה הזו. אנחנו מחויבים כעם להיות חזקים ולחזק את מי שמגן עלינו, חיילי צה"ל, לשמור על אופטימיות ותקווה, והכי חשוב, לשמור על האחדות שלנו. מה שחמאס עשה ב7 באוקטובר הוא נוראי ובלתי ניתן לעיכול. עם זאת, ממדינה שהייתה כל כך מפולגת, אנחנו רואים עכשיו אחדות. טייסים שכונו סרבנים עובדים יום ולילה על מנת להגן על כוחות צה"ל מהשמיים. הקצינים שנקראו אנרכיסטים נלחמים עכשיו בשטח כדי להגן על הגבולות שלנו, והחיילים שנקראו ביביסטים או עדר נמצאים עכשיו בקרבות מול אויב אחד, אויב מרושע וחסר רחמים שנקרא חמאס. ואני מאמין שרק ביחד, זה לא סיסמה, רק ביחד נוכל לנצח. אלה לא מילים ריקות, אלה מילים מלאות בתקווה שתושבי העוטף והדרום ותושבי הצפון יוכלו לחיות בשקט ולגדל ילדים בשקט.